שלום וברכה. היום אם ירצה השם נדבר על היתרון שבחיסרון. במהלך חייו של כל אדם יש תקופות טובות וכאלו שפחות. כך למעשה נראים הדברים בעיני בשר ודם המתבונן במבט שטחי ומרכז התבוננותו בדרכי הטבע. אם ישכיל האדם ויראה בעיניו את מהלך חייו ככזה המושגח בכל רגע על ידי מלכו של עולם, אשר ברא את העולם ואת בני האדם לתכלית של הטבה בלבד, מיד ישכיל ויבין שאין רע מן השמיים. ותכלית החיסרון הוא לשלמותו של האדם. כי כל מעשה השם יתברך נובעים מחסד ומרחמים. כאשר נצרך אדם להידקר באמצעות מחט לרפואתו, הוא מוכן לסבול את הכאב, כי הוא מבין שזה לטובתו. רבים אנשים שמשלמים ממיטב כספם לרפואת השיניים, למרות שסובלים הם מכאבים חזקים במהלך הטיפול, בכל זאת מודים הם בסיומו לרופא על טיפולו המסור. הם זוכרים שסבלו כאבים, הם יודעים שיסבלו עוד לאחר שההרדמה תחלוף. ולמרות זאת הם מבינים שצריך להודות, משום שהם יודעים שכל זה לטובתם בלבד. נמצא שכאשר מבין האדם שהכאב לטובתו, הוא מוכן לסבול. בידיעה זו פוחת הכאב עד שאינו מורגש, כיוון שיודע האדם כי תכלית הכאב לשלמותו ולרפואתו היא. בפרשתנו, פרשת בהעלותך, מוצאים כמה עלול להזיק לאדם חוסר ההתבוננות בכך שכל חיסרון שמחסיר השם יתברך לטובתו של האדם הוא. הכתוב מספר איך נגררו עם ישראל אחר הערב רב והתלוננו על המן שלא היו בו טעמים של 5 מינים, קישואים, אבטיחים, שומים, חציר ובצל. מובא בספרי בשם רבי שמעון שאמר, מפני מה השתנה להם המן לכל דבר שהיו רוצים חוץ מ5 המינים הללו? אלא משל למה הדבר דומה? למלך בשר ודם שמסר את בנו למחנך שמגדל תינוקות, והיה המלך מצווה אותו ואומר לו, היזהר וראה שלא יאכל בני מאכל רע ולא ישתה משקה רע. אולם הבן במיעוט שכלו מתרעם היה על אביו ואומר, ודאי הוא מונע ממנו מאכלים ומשקים אלו משום שאינו חפץ בטובתו. ממשיך המדרש ואומר, המן היה משתנה לעם ישראל לכל דבר שרצו, מלבד 5 המינים הללו. מדוע? אומרת הגמרא במסכת ברכות, המינים הללו קשים לגוף כחרבות. ומובא במדרש בלקח טוב שהם קשים גם לתלמוד. המאכלים הללו במן, מניעתם הייתה לטובתם של ישראל. הם לא השכילו להבין זאת, ואף התלוננו על כך. ובכך כפרו בטובתו של הקדוש ברוך הוא, שהתלוננו על יציאתם ממצרים. כביכול, היא שגרמה להם שלא יוכלו לאכול את אותם 5 מינים. נמצאנו למדים שאפילו דור דעה, דור מקבלי התורה, לא ירדו לעומק דעתו של השם יתברך, שכל חפצו להיטיב לברואיו. ממילא כאשר נמנע מהאדם דבר מסוים, אין זה אלא לטובתו, כפי שראינו בדברי המדרש. כדי להבין את העניין, נפליג הרחק אל חופיה של ממלכה מפוארת שעליה שלט ביד רמה מלך נערץ ואהוב על כל בני עמו. בחצר המלך היו משרתים ונושאי משרה רבים, לכל אחד היה תפקיד מוגדר. אולם היה אחד יחיד ומיוחד אשר עלה על כולם. אהבו את המלך אהבה ללא גבול, נאמן היה לו בכל ליבו. גם המלך חיבב אותו עד מאוד, והיה מרעיף עליו אהבה ללא גבול, לאור הנאתו הרבה מחוכמתו של אותו משרת שניחן בשכל מבריק. כל אשר היה למלך הפקיד ביד המשרת הנ"ל. החיבה העצומה שרכש המלך למשרתו אהובו הייתה לשם דבר בחצר הממלכה
ומחוצה לה. במרחק מה מעיר הבירה, שכן כפר קטן ובו בית צנוע, ביתו של אותו משרת. בבוקרו של יום בהיר הגיעה לביתו פלוגת חיילים ממשמר המלוכה. קצין עטור בדרגות ניגש ונקש בחוזקה על דלת הבית. אחד מבני הבית ניגש לפתוח את הדלת ומולו ניצב הקצין הרם ונישא. בקול עוצמתי בישר הקצין לבני הבית כי בידו צו פינוי מאת המלך לכל תכולת הבית. בינם לבין עצמם החלו בני הבית להתרעם על גזירתו של המלך, אף על פי שידעו בבירור את רחמנותו של המלך ואת אהבתו לאביהם. כעת נראה כי הכל נסתר בפניהם, והתנהגותו של המלך התהפכה, ועל כן הוא שלח צו לפנות את כל תכולת הדירה. למול עיניהם של בני הבית הספוגים בתדהמה, החל הבית מתפנה. הם נותרו בארבעה קירות שוממים, עומדים על רצפה חלקה ריקה, בלא כל כיסא, או שום חפץ אחר שניתן לשבת עליו. כולם היו מלאים בתרעומת על גזירתו האכזרית של מלכם, מלבד אחד, אבי המשפחה. המשרת הנאמן עמד בצד רגוע ושלב. אם המלך שלח את החיילים הנה והורה להם כך, הרי זהו רצונו, ודאי כוונתו לטובה. כך הטיף לבני משפחתו באמונתו במלך. הרהיטים הפשוטים היו רחוקים, המיטות, המזרונים, כלי האוכל, הצעצועים. הבית היה מפונה מכל. את הבית רוקנו החיילים, אולם לא את הנאמנות מליבו של המשרת המסור. לעת ערב, בעוד בני הבית לא הספיקו להתרגל למציאות הכואבת, שוב נשמעו נקישות חזקות על דלת ביתם. אחד מבני המשפחה ניגש לפתוח את הדלת, מולו עמד שליחו של המלך, הדור פנים, ואמר, בפקודת הוד מלכותו, עלינו להכניס את הציוד שעימנו. בני הבית עמדו משתאים, ולמול עיניהם הגיעה פלוגת חיילים שפרקה עגלות עמוסות בריהוט יוקרתי, במיטות מרהיבות עין. ליבותיהם של בני המשפחה מלאו בשמחה עצומה. המיטות, השולחנות, כלי האוכל, הצעצועים, היו מאיכות המשובחת ביותר, משובבי עין ומשמחי נפש. כעת התבררה התמונה כולה. החיילים שפינו את הרהיטים מן הבית לא גמלו למשרת כל רע, אדרבה. הם היטיבו עמו ופינו את הבית כדי שיהיה בו מקום לרהיטי הפאר ולאביזרי היוקרה, כיאה וכנאה למשרתו הנאמן של המלך. כשראו בני הבית את התמונה במלואה, הבינו שהפינוי היה לטובתם. אולם המשרת הנאמן, שגם בשלב הקשה, כשראו עיניו דברים הנראים סותרים את אהבת המלך אליו, נשאר סמוך ובטוח שכל זה לטובה. לא צריך היה לראות את כל התמונה כדי להבין שהיא לטובתו. הוא כבר בתחילה האמין במלך. והנמשל ברור. כולנו עבדי המלך. לעתים שולח המלך שליחים להחסיר מעבדיו דברים מסוימים. בזמן החיסרון מתגנבת בלב האדם המחשבה שקורה כאן דבר רע. הלב מלא בחרדה ובדאגה מאותו חיסרון, ולעיתים זולגות דמעות אשר מרירותן שואלת, ריבונו של עולם, מדוע נעשה לי כך? מי ששרויה בליבו האמונה ויודע בבירור כי המלך אוהב אותו וחפץ בעיקרו, אף על פי שעיניו רואות דברים הסותרים את אמונתו, אמונתו האיתנה והשבתה אל ליבו, תותירו בנאמנותו לבוראו בשעת החיסרון, אף אם התמונה לא הושלמה עדיין. הוא נותן אמון במלכו שהחיסרון לטובתו. כאשר תושלם התמונה ויוכח כי החיסרון היה ליתרון, ודאי שלא תידרש אמונה פנימית בלבד שהכל לטובה. כי יראה כך בחוש. ההבדל התאומי בין המאמין לזה שהאמונה לא הושבה אל ליבו הוא הרוגע והשלווה בשעת הניסיון. אדם המשרת את מלכו של עולם באמונה נמצא ברוגע ובשלווה
כל ימיו, ושרוי בשמחה תמיד, אין רע יורד מן השמיים. וכי מה שנראה לנו באותו רגע כחורבן או כצרה, מתגלה בסופו של דבר כברכה הגדולה ביותר. היה איש אחד שהפליג באונייה גדולה בלב ים, לפתע סערה עזה פקדה את האזור, האונייה נשברה וטבעה. כל נוסעיה קיפחו את חייהם, פרט לאותו איש. הוא נסחף פצוע ותשוש אל חופו של אי בודד ונידח. בימיו הראשונים הוא היה מלא ייאוש ובכי, למה זה מגיע לי? למה אלוקים העניש אותי ככה? אך בלית ברירה הוא החל להילחם על חייו. הוא אסף כל מיני זרדים, בנה לעצמו בקתה קטנה למחסה מפני הגשם והחיות, וריכז בה מעט חפצים שהצליח להציל מהספינה. בכל יום היה עומד על החוף, מביט אל האופק, מייחל לנס, אך שום ספינה לא נראתה. בוקר אחד יצא איש לחפש אוכל במעבה היער, כשחזר לעבר החוף, כעבור כמה שעות, חשכו עיניו, הבקתה הקטנה שלו, כל עולמו ורכושו עלי אדמות, עלתה באש. עשן שחור וסמיך התאמר לשמיים, וכל מה שבנה בעמל רב הפך לאפר. האיש קרס על החול, בכה בכי תמרורים וצעק לשמיים, ריבונו של עולם, איך אתה עושה לי את זה? לא מספיק שאיבדתי את הספינה, איבדתי את חבריי, עכשיו לקחת לי גם את המחסה המעט שעוד נותר לי. למה הכל כל כך רע? מרוב צער ותשישות הוא נרדם על החוף. לפנות ערב הוא התעורר לקול רעש מוזר, הוא פקח את עיניו ולא מאמין למראה עיניו. ספינת הצלה גדולה עגנה קרוב לחוף, וסירה קטנה עשתה את דרכה אליו. כשעלה אל הסיפור נרגש ובוכה, שאל את קברניט הספינה, איך ידעתם שאני כאן? איך הגעתם לכאן? ענה לו הקברניט בפשטות, ראינו את אות העשן הגדול ששלחת לנו מהאי. הבנו שמישהו נמצא במצוקה ומיהרנו לבוא. המוסר השכל, באותו רגע שהבקתה נשרפה, זה נראה לאיש כטרגדיה הגדולה ביותר שיכולה להיות. אבל הוא לא ידע שהרע הזה היה בעצם הדרך היחידה להציל את חייו.